פעם קראו לנו האדם החושב. היום קוראים לנו האדם השורף. במאה האחרונה הפכנו את כל ייצור האנרגיה שלנו למבוסס על שריפה. שריפות לצורכי הפקת אנרגיה מתגלות בשנים האחרונות ככאלו שהורסות לנו את כדור הארץ. אקלים שמשתוללים, זנים רבים שנכחדים, אבל הבעיה הגדולה ביותר שלנו, שאנחנו לא יכולים להפסיק. כל כך התרגלנו לחיות ברמת החיים הגבוהה הזו, שנראה שאין דרך אחרת. אז אם יש דרך אחרת ונוכל להפיק אנרגיה, אז יש. אנרגיה ירוקה. אנרגיה כזו שמתבססת על משאבי הטבע, מים, שמש ורוח לייצור, ודרך נוספת היא אגירה בסוללות. הסוללה הראשונה התפתחה אי שם במאה ה-18, ובשנת 1991 נוצרה פריצת דרך עם סוללות הליתיום המסחריות המוכרות. סוללות אלו הן הטובות ביותר שיש לנו היום, אך עם השנים נראה כי הן הגיעו לגבול מיצוי הפוטנציאל שלהן, ועדיין יש להן כמה וכמה מגבלות. ניקח לדוגמה את הטלפונים הניידים. כל הטלפונים הניידים המיוצרים היום מכילים סוללת ליתיום. לא פעם ולא פעמיים שמענו על מקרים שבהם התפוצצו לאנשים הטלפונים בפרצוף. זו הסוללה שהתפוצצה. ומעבר לסכנה הבטיחותית, סוללות אלו מוגבלות ביכולת שלהן לאגור צפיפויות אנרגיה גבוהות. קחו את הרכב שיש לכם בבית. טנק דלק ברכב ממוצע נותן כ-500 קילומטר, לעומת רכב חשמלי בעל סוללה בנפח דומה שייתן רק 150. אז אנחנו מבינים שהסוללות המוצעות כיום לא עונות על הדרישות של העולם המתקדם, ולכן עלינו לחולל שינוי. עלינו ליצור סוללה בטוחה יותר וחזקה יותר. במחקר שלי אני מפתחת טכנולוגיית סוללות חדשנית, סוללה המבוססת אלקטרוליט מוצק. אפיונים ומדידות אלקטרוכימיות שנעשו במעבדה מראות שהסוללה שלי היא בטוחה יותר, בעלת צפיפויות אנרגיה גבוהות יותר ובעמידה בטווח טמפרטורות מאוד מאוד גדול. אנו צועדים אל עבר הפריצה הבאה, דור חדש של סוללות. הגיע הזמן שניקח את העולם שלנו צעד נוסף קדימה ונצא אל עבר עתיד ירוק יותר, שבו האפשרויות הן בלתי מוגבלות.